תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. שלום לכם ולכן מן האולפנים של אוניברסיטת תל אביב, אני וירד לבקוביץ', ואנחנו בפרק נוסף בסדרת ההתקסים, ההסקטים בנושא בוטניקה. הפעם על החיטה. 770 מיליון טונות חיטה מיוצרים מדי שנה ומספקים כ-20% מצריכת הקלות והחלבון העולמית ועד 50% במקומות מסוימים. החיטה היא הגידול השני הנפוץ ביותר בעולם, אחרי תירס ולפני אורז, היא גדלה בכל חלקי העולם מלבד באזורים הטרופיים. כ-95% מהחיטה המגודלת כיום שייכת למין אחד, חיטת הלחם, ושאר הגידול הוא של חיטה ממין אחד נוסף, חיטת הדורום, שמשמשת לייצור פסטה. בהסתמך על הממצאים הארכיאולוגיים, חיטת הבר תורבתה לפני יותר מעשרת אלפים שנה, ומאז היא איבדה בהדרגה חלק מהתכונות החיוביות שלה. המגוון הגנטי של זני החיטה הצטמצם, והם הפכו פגיעים למחלות, מזיקים, שונים, ופגעים של האקלים והסביבה. למעשה, הצורך לייצר זני חיטה שיכולים לגדול בתנאי סביבה ומזג אוויר קיצוניים, ולהתמודד עם מחלות ומזיקים, הולך וגדל ככל שמחריף משבר האקלים. בשעה הקרובה ננסה לבדוק איך קרה שהחיטה המודרנית איבדה את ההגנות שהיו לקרוביה הטבעיים בעבר, מה הופך את ישראל למקום האידיאלי למצוא גנים שיעזור לנו לגדל מזון בעולם של משבר האקלים ואיך אפשר לעשות את זה. איתי כאן באולפנה פרופסור אמיר שרון, ראש בית ספר למדעי הצמח והבדחת המזון של הפקולטה למדעי החיים ולשעבר ראש המכון לחקר הדגנים כאן באוניברסיטה. שלום. אז בואו נעשה סדר, קודם כל. מה ההבדל בין חיטת הבר לחיטה המתורבתת ואותם עשרת אלפים שנה שחלפו בין אז לבין היום? אוקיי, okay, um, חיטת הבר היא בעצם האימא של החיטה המודרנית, כמו שאהרונה אהרונסון קרא לה לפני מאה ועשר mm -hmm. שנים, אם החיטה. קראו לה אם החיטה מפני שזה הצמח, <coughs> צמח הבר הקרוב ביותר שאנחנו מכירים היום לחיטת התרבות. וממנו התפתחו זני התרבות. חיטת התרבות זו אותה חיטה שמגדלים החקלאים. שאנחנו, כן, מגדלים היום. אבל מה קרה? זאת אומרת, לאן נעלמה חיטת הבר, ואיך היא הידרדרה בעצם לחיטה התרבותית? חיטת הבר זה צמח שנולד לפני בערך 500 אלף שנים, פלוס מינוס, לפי כל מיני הערכות, לפעמים אומרים 300, כמה מאות אלפי שנים. צמח בר עם תכונות מסוימות, נקרא לזה גנומים, אז יש לו שני גנומים, אז זו חיטה, אנחנו קוראים לה... טטרפלואידית, זאת אומרת, יש לה, אם לנו כבני אדם יש שני סטים של קרומוזומים ולחיטה יש ארבעה. החיטה הזאת הייתה מבסוטית, כנראה שאיפשהו אבותינו הקדמונים זיהו שיש לה פוטנציאל, התחילו לייצר ממנה גרגרים. עם הזמן חקלאי מצאה חיטה יותר גדולה, יותר קטנה, כל מיני תכונות שמצאו, והם, מה שנקרא, תרבטו אותה. אז זו הייתה חיטת הבר המתורבתת. יותר מאוחר התפתחה ממנה מה שאנחנו קוראים היום חיטה תרבותית שהיא עם ארבעה קרומוזמים ובשלב מסוים רק לפני שלושת אלפים עד חמשת אלפים שנה שוב הערכות משתנות היא חברה עם עוד צמח אחר והם עשו מה שנקרא היברידיזציה אחלה ויצרו את חיטת הלחם בסדר? חיטת הלחם ככה יש לה כבר שלושה גנומים שניים מהאימא הם החיטים ואחד מאותו תורם נוסף. זאת חיטת הלחם שלנו. אז היום יש לנו שני, זני חיט... שני סוגי חיטה, מיני חיטה תרבותיים. האחד חיטת הדורום שהזכרת בפתיח, שיש לה שני גנומים, ארבעה סטים, עושים ממנה מה שעושים, כן, פסטה וכולי, וחיטת הלחם שהיא הנפוצה יותר, והיא יש לה בעצם שלושה גנומים שונים. ואותה חיטה מגודלת בכל המקומות בעולם שמגלים חיטה? כן. זה אותו מין. יש לו שם לטיני, ולשני המינים האלה יש שמות לטינים. הם כמובן אפשר להחליט בין שני המינים האלה. ויש המון המון זנים, אז יש מינים ויש זנים. יש אלפי אלפי מי... זנים של כל מין חיטה, או כל סוג חיטה נקרא לו, mm -hmm. והם בעצם באים לתת מענה ל... אקלים שונה, אזורי גידול שונה וכן הלאה. אבל הבעיות שנתקלת שנתקל, באותה חיטה עכשווית היא פחות או יותר זהה מבחינת העידן המודרני. נכון. זאת אומרת, בוא, בוא תמנה את, ה, את הקשיים שאתם נתקלים בהם, שהחקלאים בעצם נתקלים בהם בשימור של החיטה הזאת. כן, אז, אז כשאנחנו רואים היום שדה חיטה, אם תדמיינו מול העיניים, אתם רואים משהו יפהפה, אחיד, כשזה בשל זה צהוב, כשלפני שזה בשל זה ירוק, אבל את רואה חיילים. כולם נוספו באותה, באותה תבנית. מה זאת התבנית? זאת אומרת שמאותו זן הם זהים מבחינה גנטית כמעט באופן מוחלט, נגיד שהם זהים, והם אמורים לתת לנו החקלאים את היכולת לגדל צמחים בבת אחת, לאסוף את היבול בבת אחת, ועוד תכונות אחרות שהחקלאים מעוניינים בהם. זה מה שעשינו לאורך שנות התרבות, ואחרי זה הטיפוח. לאורך הדרך הזאת ילכו לאיבוד גם תכונות אחרות, כמו למשל... שהיו פחות. מבוקשות, כמו למשל, עמידות למחלות ולפגעים אחרים של מזיקים, מזיקים זה כל מיני חרקיים, וזה גורם נזקים עצומים לצמחים בכלל, חיטה גם. פגעי אקלים, היכולת לשרוד בקרקע שהיא פחות אופטימלית, כמו יש לה יותר מלח, חסרים לה אלמנטים של נוטרישן, אזור אקלימי חם, חיטה לא אוהבת אזורים מאוד חמים, יובש וכן הלאה. אז מה שקרה שהחיטים שלנו שאנחנו מגדלים היום הם נהדרים מבחינת יבול ויכולת לנצל את הדשן ש... מים שנותנים להם ולתת יבולים פנטסטיים אבל הם קצת פגיעים היום ל... ל... לכל מיני דברים שהיו בעבר פחות כי כשאת לוקחת אוכלוסייה של חיטת בר לעומת החיטה שהזכרתי כל צמח שונה מהצמח שלידו אז אם תבואי לשדה בבר את תראי שטח שנראה ירוק לעין, תסתכלי טוב, תראי, פה עוצמך חולה, פה עוצמך פחות גדול, אבל כסך הכל האוכלוסייה שורדת, כי יש לה מנעד גנטי מאוד רחב, שנותן לה את אפשרויות ההתמודדות. ואנחנו <תק> קצת שללנו את זה מחיטות התרבות. <תק> ומה שקיבלנו בעצם זה בתוספת ליתרונות שציינת. אנחנו צריכים עכשיו לפתח גם חומרים שיעזרו לטיפול במזיקים, כמובן, כן. ואז אנחנו גם, יש לנו תוספים כימיים, ו, וגם אנחנו בעצם החלשנו את, נכון, ה, את העמידות של החיטה. נכון מאוד. אז בחקלאות המודרנית אנחנו נסמכים על מה שנקרא כימיקלים, כשזה קוטלים, קוטלי עשבים, קוטלי פטריות, קוטלי מזיקים, קוטלי חרקים וכאלה. בלי זה קשה מאוד היום לייצר מזון. לעולם, או למעשה הייתי אפילו אומר כמעט בלתי אפשרי לייצר מזון לכל אוכלוסיית העולם, מפני שהאובדן יהיה גדול. אני אתן דוגמה, שאולי נגיע לה גם בהמשך, אני אקח את החיטה כדוגמה. מחלות שונות עוקפות חיטה, יש שלוש מחלות ידועות מאוד, ביחד הם נקראים חלדונות, <coughs> וזה מפני שהם יוצרים מעטה דמוי חלודה על פני הצמחים. שלוש מחלות שונות. כל אחת מהן לבד. <coughs> סליחה, במידה ולא נטפל בה, היא תשמיד את היבול במלואו. ונכון, עכשיו הטיפול בה הוא בעזרת אה, ריסוס כימי נכון. כזה או אחר. אז, אז, אז היום יש כמה גישות, במקרה הזה יש שתי גישות עיקריות, האחת זה כימיקלים, השנייה זה שימוש בעמידות הטבעית של הצמחים, זאת שהזכרנו שהלכה קצת לאיבוד בחיטת התרבות, מצד שני בחיטת התרבות יש הרבה מאוד עמידות עדיין, ולאורך ה... ברידינג, לאורך התרבות ואחרי זה הטיפוח, הכניסו עוד ועוד גנים לעמידות חזרה לתוך החיטה. אז אני אתן רק לסבר את האוזן, נגיד מחלה אחת שנקראת חילדון הקנה, שזו היא חמורה מאוד, יש בערך 80 גנים שונים בתוך החיטה שאנחנו מכירים, שהוכנסו לאורך השנים, והם יודעים לתת חיסון טבעי כנגד אותו, אותו גורם מחלה. שזה חוסך לנו את השימוש בכימיקלים. אז לא צריך לרסס. אבל כמו שאנחנו מכירים, פתוגנים הם אף פעם לא נחים על השמרים. אם ניקח את דוגמת הקורונה, למשל. כולנו שמענו <coughs> על החיסון, שמחנו, ואז הקורונה עשתה פליפ וקיבלה מוטציה, ואז החיסון כבר לא כל כך יעיל נגד אותו נגיף שקיבל את המוטץ. באותו אופן, גם המחלות שאנחנו מדברים עליהן עוברות מוטציות ושינויים, וברגע שהן עושות את זה, הן מתגברות על הגן לעמידות. אז אנחנו עושים עוד ועוד גנים. המחלות מצד שני עושות את השינויים שלהם, הן מאוד זריזות. כמעט אין סופיה, ואז אין זה כמעט אינסופי, המירוץ הזה. ואז המרוץ הזה הוא סזיפי וקשה מאוד לעמוד בו, ולכן הרבה מאוד גנים נשחקים, ומתוך ה-80 או כמה גנים שיש נגיד מחלה מסוימת, רק בודדים נשארו אה, בעצם אפקטיביים. ועם הזמן אנחנו חוששים שהם ילכו ויאבדו את היעילות שלהם. אז בואו נדבר באמת איך, איך ה על העבודה היומיומית שלכם, גם במכון וגם במחקרים שאתה עושה, כמובן. אתם... חוזרים בחזרה לחיטת הבר, שהיו לה הרבה מאוד יתרונות בהשוואה לכיתה המתורבתת. מנסים לקחת ממנה את היתרונות ולשתול אותם באופן אוהב, מכוון בחיטה התרבותית שלנו, ובכך לנסות ולהשביח אותה באיזשהו אופן. Duty אז אם אני יכול ללכת רגע קצת אחורה, אם נחזור לאותו אהרון אהרונסון שהזכרנו, אני מניח שרובם מכירים אותו, הוא לא היה רק מרגל, הוא היה גם אגרונום, אגרונום מצוין ואיש מדע. והוא בשלב מסוים התבקש על ידי קבוצה גרמנית ללכת לחפש צמח שהלך לאיבוד לאורך ההיסטוריה, ידעו, הכירו, אבל נעלם, לא ידעו איפה הוא קיים, והוא אם החיטה המפורסמת שהוא מצא בסופו של דבר באזור ראש פינה. הוא פשוט שוטט בארץ וחיפש אותו. כן. והוא מצא את הצמח, ש... שהוא כבר אז, ב-1910. עוד לא היה אז די... לא יודע מה זה DNA, כן? צריך לחשוב איפה הוא חי. באותה נקודת זמן הוא כבר חזה שהצמח הזה יהיה לא רק יתרון למדע, אלא גם יכול להיות יתרונות אגרונומיים ויתרון לאנושות מבחינת זה שהוא יוכל לתת חזרה תכונות שהלכו לאיבוד בחיטה, כבר לפני <אז> למעלה מ-100 שנה. זאת חזרת הכלאה בין אותו צמח לבין החיטה שהוא הכיר? אז הם התחילו בהחלאות, כן. והיום אנחנו, אם נקפוץ עכשיו 100 שנה קדימה, היום מה שאנחנו עושים, אומרים, לא, יש, יש לא רק את אם החיטה, יש ל, אה, לחיטה, יש עוד קרובים. ובעצם בפתיח שלך אמרת משהו על כך שבישראל יש סיבה טובה לחפש. הסיבה היא שהחיטה במקור נולדה באזור שלנו. לא בהכרח בירושלים, אבל באזור שלנו, הווה אומר, איפשהו בין פה לטורקיה, אה, יש קונצנזוס שנולדה החיטה. זאת אומרת שהאבות הקדמונים ביותר, אמרתי קודם שחיטת הבר היא בערך בת 500 אלף שנה, פלוס מינוס, אבל גם לה יש הורים. ההורים שלו נולדו עד כדי שישה, שישה וחצי מיליון שנים. טוב, זה רדוקציה קציה סופית לאחור. שם אנחנו מוצאים את המקור, המקור הראשון של הורי החיטה הקדמונים. ואיתם אנחנו עובדים פה היום. זאת אומרת, פה בישראל, כיוון שזה האזור, יש לנו אוכלוסיות גדולות של קרובי משפחה שונים של חיטה. ואיתם בעצם אנחנו עושים את העבודה, והם ב-1970 הקימו את המכון לחקר הדגנים פה באוניברסיטת תל אביב. מי שהקים אותו היה פרופסור יצחק ול. יצחק ול היה רופא צמחים, מה שנקרא פיטופתולוג. הוא התמחה במחלות צמחים, הוא לא היה בא מהצמח, הוא בא מהמחלות, אבל הוא השכיל להבין את האוצר שיש פה בארץ שלנו. הוא שכנע המשפחה ממינסוטה לעזור לו להקים בנק גנים, ואחרי זה את המכון כולו, ולאסוף את כל קרובי המשפחה של דגני הבר, את כל דגני הבר, לא רק חיטה, נגיד שיבולת שועל וסורה, יש עוד, ולייצר אוסף, מה שנקרא, בנק הגנים, שהיום שמור במכון לחקר הדגניים. והאוסף הזה מכיל פריטים, כ-17 אלף זרעים של צמחים שונים, שנאספו פה בערך בחמישים שנים אחרונות. מהצפון ביותר ועד המקום הדרומי ביותר שאותם צמחים יודעים לגדול. וכל המאגר הזה הוא שמיש מבחינתכם לחלץ ממנו כן. גנים להשביח את האכיטה ולעזור בפתרונות כן. של okay. המחלות שלה. נכון. וכשאוספים um, את הצמחים, um, זה לא כזה כל כך פשוט, אוקיי, יש לי עכשיו אוסף 17-17 אלף 17 uh, קווים. צריך לעשות איתם עבודה, זאת אומרת, להשביח אותם כאוסף. אני לא אכנס לפרטים, זה לוקח הרבה שנים להגיע בסוף לתוצאה שהצמחים באוסף שלי יכולים לשרת אותי בצורה יעילה לאסוף את הגנים מתוכם. אתם מחיים אותם לאורך זמן, שתוכלו להשתמש בהם לאורך זמן. אז ראשית כל, אנחנו כל הזמן מרבים ומחיים אותם ושומרים. שנית, אנחנו שומרים אותם באמצעים שמשמרים אותם גם למאה שנים קדימה. ושלישית, רק לאחרונה שלחנו עוד זרעים לבנק הגנים העולמי בספלברד, מתחת לקרחונים. כ כאמצעי לשמור כנגד קטסטרופה. והאוסף הזה שמור בעוד מספר מקומות. כך זה אוסף באמת עיקר ערך, ואנחנו עבדנו איתו הרבה גנטית, ובעשר שנים האחרונות, עם הכניסה לעידן המולקולרי, והנדסה גנטית ועריכה גנטית, אנחנו עשינו שיפט לטכנולוגיות האלה, כך שבמכון יש לנו היום רצף, את הרצף הבא, יש לנו את האוסף. שהוא מושבח גנטית, יש לנו מערכות ביואינפורמטיות, מחשבים, ומערכות של ייצור תשתית רצף, סיקוונס. ויש לנו מרכז טרנספורמציה שהקמנו בארבע השנים האחרונות, שאנחנו יודעים אז לעשות עריכה גנטית והכנסה של גנים לחיטה. הרצף הזה מאפשר לנו היום מהר מאוד להגיע לגנים שאנחנו מעוניינים בהם באוכלוסיות הבאה, להוציא אותם ולשתול אותם. בחיטת התרבות. והשלב הבא, מתי זה מגיע לחקלאי? אוקיי, זו שאלה מצוינת, כי כשאנחנו בדרך כלל אומרים, אה, אוקיי, מצאתי גן, נכנסתי לחיטה, יופי, הנה לחקלאי, זה לא עובד ככה. כדי שהיום אה, זן של חיטה יצא לשוק, הוא צריך לעבור הרבה מאוד אה, שלבים. אם אני מצאתי את הגן, והוכחתי שהגן הזה עושה את מה שאני רוצה בזן חיטה התרבותי. זה עדיין לא מספיק, כי חברות הזרעים הגדולות ירצו את הגן הזה בזרעים שלהם, okay. בזנים שלהם. אני צריך להתקשר עכשיו או עם חברות הזרעים הגדולות ולתת להם את הגנים האלה שיכניסו ויבחנו, זה ייקח כמה שנים. אחרי זה זה יעבור רגולציה, כי עדיין נושא החיטה המהונדסת הוא לא טריוויאלי. אם כי יש כבר חיטה טרנסגנית בעולם mm -hmm. שקיבלה אישורים ומגודלת היום בשטחים הולכים וגדלים. חיטה, אגב, עם עמידות ליובש. מכל מקום זה לוקח כמה שנים טובות. האפשרות השנייה, שאנחנו יותר אוהבים אותה, יש גופים בעולם שאמונים על הפצת החומר הזה בלי, לא בשביל פרופיט. כמו הקרן של ביל ומלינדה גייטס, למשל. כמו גוף שנקרא סימית, שזה... ארגון עולמי שנמצא במקסיקו להפצה של חומר גנטי של דגנים. יש גופים כאלה. זה אומר שבוחרים הם... חקלאים כנסיינים ונותנים להם את החידושים הללו כדי שיבדקו אותם בפעם? הם, ה... הם, יצרים... הם מקבלים את החומר, הם מייצרים את החומר הגנטי ומפיצים אותו לחקלאים. יש כל מיני הסכמים, אבל בסוף המטרה היא שזה יגיע לפחות לאנשים שאין להם כסף, כמו באפריקה וכולי, ללא תמורה. בעוד שחברת זרעים גדולה היא תמיד תבקש תמורה, כי... מטבע הדברים. אני לא שולל את זה, אבל צריך לזכור. הדבר השני, הזכרנו קודם שאנחנו נכסים גני והם נשחקים. הגישה שלנו היום זה לקחת מספר גנים בו זמנית שנותנים עמידות למחלה ולתפור אותם ביחד כחליפה בודדת, כיחידה בודדת. ואז הסתברותית הרבה הרבה יותר קשה לשחוק אותם. <אז> זה מאמץ ששוב דורש שיתוף פעולה עם גופים אחרים, שנגיד קבוצה אחת הוציאה שני גנים במקום אחד, אנחנו שניים במקום אחר וכולי. תותים אפ, לעבוד יחד, לצרף את הגנים לאיזשהו קסטה אחת בודד, ולהסכים להגיע להסכמות. אם אנחנו משחררים דבר כזה, אז הסיכוי שהוא ייתן עמידות טובה, מוחלטת, להרבה מאוד זמן, היא הרבה יותר גדולה. הזכרת קודם את העניין של המאגרים העולמיים, עתיד האנושות הוא בסכנה, מבחינה של החיטה והמזון? זאת אומרת, אתם עובדים פה במקום שהוא קריטי לעתידנו? בוא נגיד, לא בטווח הקרוב של 20-30 שנה, אבל אנחנו הולכים טיפה הלאה? <אם>... אני אומר את דעתי, <laughs> שיש כרגע סכנות יותר גדולות, כולנו ערים להן, אבל אני חושב שזה לא סכנה מיידית, אבל זה כן דבר שחייבים לעבוד עליו כעת. אני יכול להמחיש את זה בדוגמה. לפני, איזה היה? 2008 או 2007, אני לא זוכר בדיוק את השנה, הסתבר שהופיע זן או גזע, אלים מאוד של חילדון הקנה שהזכרנו קודם. שאמרנו שיש נגד, נגדו משהו כמו 80 ומעלה גנים בתוך חיטה, הוא למד להתגבר על 95% מהם. וואו. כולל גן אחד שהיה באמת בשימוש 100 שנה, והוא גם נשבר. זה הופיע באוגנדה בשנת 99. וכשגילו את זה, בסופו של דבר, אה, הייתה ממש היסטריה, היה חשש מאוד גדול כי הדבר הזה יכול להתפשט כמו אש, חילדון עובר בין יבשות על ידי רוח וכולי, אי אפשר לעצור את זה משום אופן. ואז באמת התגייס העולם ועשו מאמץ אה, בינלאומי, שהמכון שלנו היה חלק ממנו, בהובלה של הקרן של גייטס, אה, כדי למצוא עמידויות חדשות נגד אותו פתוגן, אותו גזע, זה הצליח. אנחנו בעצמנו מצאנו עמידות כזאת, העברנו אותו לאותו ארגון שסיפרתי לך קודם, של סימית, mm -hmm. וגופים אחרים העבירו, ולמעשה כרגע הגזע הזה הוא אנדר קונטרול. אבל אם לא עושים את העבודה לפני, אז אנחנו עלולים להימצא בשוקת שבורה מהר מאוד, כי הפוטוגנים האלה הם מתחדשים. בשוקת שבורה משמעה שמה? שהחיטה שתגודל תהיה... תגומה היא תיפגע, היא לא, לא יהיה יבול חיטה, כמו שמש סכנה, נגיד, כלל אנושית. הסכנה היא לאובדן יבול בהיקפים מאוד גדולים. מאוד גדולים זה אומר עשרה ומעלה אחוזים גלובל, זה יכול להיות משהו הרסני, כי אתם יודעים, שוק החיטה הוא מאוד רגיש. תמיד שומרים מלאים. כאלה ואחרים בארצות הברית יש מלאים וכשהם יורדים מתחת לסף מסוים מיד כבר אה, המחיר של החיטה מתחיל לעלות וכולם מתחילים להיכנס קצת לחרדות ולחששות כי זה נורא נורא אה, חשוב גלובלית ופוליטית אה, אם לא יהיה מספיק חיטה אז זה מיד ישפיע על המצב הגיאופוליטי, ולא רק על ה... כן, ראינו מה קרה באזור ה... המלחמה באוקראינה שם, ש... שנפגעו סטרס. אז ספר. לכן חייבים כל הזמן לעבוד עם הפנים קדימה ולייצר את הפתרונות. עכשיו, תקחי את הנושא של הגלובל וורמינג, וזה וה... ששטחים הולכים ונעשים לא שמישים, וזה אומר שאנחנו צריכים עכשיו למצוא פתרון, לתת יותר מזון, כי האוכלוסייה שלנו גדלה מצד אחד, ופחות משאבים. אז הדרך המיטבית היא למנוע הפסדים בעצם, תחשבי על זה. אם אני מנהל הפסדים, אני בעצם לא צריך עוד משאבים, אני פשוט <מח> מונע אותם. אחד. שתיים, לאפשר לי להשתמש בקרקעות שהיום בדרך כלל לא משתמשים, כי החיטה לא אוהבת לגדול שם. אז אני צריך לחפש גנים שנותנים לחיטה יכולת לגדול בקרקע מלחה, <מח> בטמפרטורה פחות אידיאלית וכן הלאה. זה, זאת העבודה שעושים, עושים אותה בהמון מקומות היום בעולם. ויש שיתוף פעולה בין... יש שיתוף שם. פעולה, אנחנו חלק מהסיפור. אני יכול להגיד בצניעות שהמכון לחיקר הדגנים נמצא במקום טוב. יש לנו שם צוות באמת ייחודי ומעולה. אנחנו מוסיפים היום עוד יכולות לכיוונים שנקראים, לא רוצה סתם לזרוק מילים, אבל כיוונים שהם לא רק המולקולה ג'נטיקס וגנומיקה, אלא גם מה שנקרא מטאבולומיקה, שאוספים את המטאבוליטים מתוך הצמחים, ופיזיולוגיה. בית הספר למדעי הצמח הצליח לבנות חממה. מודרנית, חדשה, ממש בימים אלו היא נחנכת בגן הבוטני בתרומתו של יהודה נפתלי. ושם יהיה מערכת מה שנקרא פנוטייפינג, שזה בעצם היכולת שלי לאסוף את כל המידע על איך הצמח גדל אחרי שהכנסתי לו את הגן. זה לא מספיק שאני אומר, אוקיי, אני רוצה לדעת את אבקול. אז יש לנו מערכות עם מצלמות וחיישנים אחרים שנותנים המון מידע, שיחד איתו בעצם מקבלים מידע עשיר לא רק מה, מהגנום, אלא גם מהפנוטייפ. התוצאה הסופית. אני מאמין שכל הדברים האלה ביחד יבואו לביטוי ב, גם בתוצרים, לא רק במדע מתקדם, גם בתוצרים של בעצם חיטה יותר טובה. תראה, אחרת אתם, האנושות יצטרך לעבור לתירס ואורז, ואני לא רואה איך זה קורה. זאת אומרת, החיטה היא משהו מאוד מרכזי בתזונה הכלל עולמית של בני נכון, האדם. נכון, ויותר מכך, גם האורז והתירס סובלים מאותן בעיות. <laughs> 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 ולא שמצבם יותר טוב. כלומר, יש ממש, אתה אומר, סכנה מבחינת הבטחת המזון של המין האנושי, אתה מסתכל עשרות שנים קדימה. חייבים לעבוד על זה עכשיו, כן. כי הפתרונות לא באים בין לילה, הם לוקחים שנים ארוכות כדי לייצר אותם. ואנחנו כבני אנוש פשוט הורסים את כדור הארץ. יכול להיות. יכול להיות. אם יש לכם כל כך הרבה עבודה, מה שאנחנו עושים שמספק לכם עבודה בלי לחפש כל הזמן פתרונות. כן, בוא נאמר שכרגע המצב הוא הולך ונעשה פחות טוב. וטוב, כל נושא הגלובל וורמינג זה נושא גדול שכל האנושות מוטלדת ממנו. הוא משפיע גם על נושא, כמובן, המזון. אבל אם אתה מסתכל על ההיסטוריה האנושית, נגיד במאה השנים האחרונות, אנחנו פשוט במצב הולך ומידרדר? ממש קו לינארי שאתה אומר, או שנגיד היו תקופות טובות יותר שמנסים לחזור אליהן אני חושב שזה אופן? תמיד גלגל, אני חושב שזה תמיד עולה ויורד. Okay. היה אחד בשם מלטוס, אם את מכירה, שחזה שיהיה רעב, Uh, זה היה כבר לפני, אני לא זוכר כמה, זה מלטוס 150 או 200 כמה שנה. זה לא קרה. Mm -hmm. כי כל פעם האנושות לומדת לתת פתרונות. זאת אומרת, האנושות, האוכלוסייה גדלה, אומרים, אה, אנחנו נגיע לרעב, אבל יש פיתוחים טכנולוגיים, ופיתוחים טכנולוגיים האלה מאפשרים לנו לעשות קפיצת דרך. הדוגמה הטובה ביותר לזה זה המהפכה הירוקה, mm -hmm. מי שמכיר, בשנות ה-40 של המאה הקודמת, שאז באמת היה מחסור, ופותחו... בתוך חמש שנים עד עשר שנים פותחו זני דגן, שזה טיר הסחיטה, בעיקר טיר הסחיטה, או עוד כמה דגנים אחרים, אבל חיטה זה הדוגמה הכי חזקה שם, שגרמה, נתנה אפשרות להכפיל יבולים, להכפיל יבולים במדינות המתפתחות כמו הודו, מקסיקו ומקומות אחרים. להכפיל יבולים בגנטיקה זה דבר שהוא פשוט לא, לא הגיוני לפעמים, זאת אומרת, זה לוקח המון זמן, והמאמץ הזה שהעולם מתגייס רתם טכנולוגיות ברידינג חדשות, על זה קיבל נורמן בור, בורלאג בשנת 70' את הנובל פרייס שלו לשלום, נתן את המענה. ומאז אותה המהפכה הירוקה, לא היה לנו מחסור, ואנחנו היינו רגילים ללכת לחנויות, למרכולים, ולקנות בשני גרוש, נגיד, במעט מאוד כסף, קמח, מוצרי מאפה, גם היום אנחנו לא משלמים הרבה בעצם, אם תחשוב על זה, על מוצרי הדגן. אבל היו פיקים באמצע, אם נלך אחורה, אתם תראו שיש פיקים, נגיד ב-2008 היה פיק מאוד חזק של עליית מחירים מאוד חזקה, שנבעה ממחסור באנרגיה, ובין היתר הלכו וייצרו אה, מתירס ומחיטה, ייצרו אתנול לטובת האנרגיה, זה התחרה עם השוק של האוכל. רק ההפרש הזה גרם לקפיצת מחירים ממש חזקה, ירדו מהעניין הזה של לעשות אתנול מתירס או מחיטה. כי הבינו את הסכנה. אז אנחנו במצב כאילו לא הכל סבבה, אבל בעצם אנחנו במצב די רגיש ואסור להיות שאננים. אותו דבר עם המחלות האלה. התחילו עם הברידים, הכניסו גנים, נראה טוב, שכחו מזה. ואז בא גל שני, אז תמיד יש גלים. אנחנו עכשיו בגל שבו צופים שיהיה מחסור. האנושות מתגייסת, רותמת את היכולות המדהימות הטכנולוגיות, הן באמת מדהימות, לא פחות מזה. ואני מאמין שהיכולות האלה ייתנו את המענה לגל הבא. ואתה מאמין ביכולתו של בן האדם לנצח את הטבע? זאת נראה שהטבע כל פעם, איך שאתם מתקדמים צעד, הוא מתקדם עוד צעד נכון. לפניכם. נכון, זה, זה מחזור. אני חושב שהבן אדם כנראה, ואני חושב שיש ניצנים לזה בעולם, צריך ללמוד לחיות יותר בהרמוניה עם הטבע שלו, פחות אינטנסיבי, קצת פחות אינטנסיביות. יש מגמות בכיוונים. גם בטיפוח של צמחים יש הרבה מאמץ. המון מאמץ לנצל את החסינות הטבעית של הצמח במקום להשתמש בכימיקלים, לזרוק פחות דשנים כדי שהצמח יקבע חנקן בעצמו וכן הלאה. יש המון מאמץ בכיוון ואני מאמין שעם הזמן, למשל במקום כימיקלים, אה, לשים מה שנקרא ביופסטיצידים, זאת אומרת חומרים שהם אה, ביולוגיים, אה, אפילו חיידקים מועילים וכאלה כמו הפרוביוטיקה שלנו. Mm -hmm. יש המון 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 עבודה בכיוון. לדעתי זה ייקח קצת זמן, אבל זה יתחיל להיכנס אה, בצורה יותר חזקה. ומה שיעשה בסוף את ההבדל, זה כנראה הנדסה גנטית ועריכה גנטית. שעל זה אתם עובדים עכשיו. שאלה הטכנולוגיות ההווה והעתיד. Mm -hmm. מי שיחשוב שהוא יכול להתקיים בליהם, בלעדיהם, לדעתי ייווכח שזה לא קורה. אה, היה התנגדות חזקה, היא ירדה לאורך השנים בעולם. היום עריכה גנטית כבר בהרבה מקומות לא נחשבת כדבר שהוא G -G -G כן. אירופה עוד קצת מפגרת, אבל גם כנראה הם ישרו קו. וגם הנדסה גנטית כבר פחות uh, מודאגים. יש לנו סלמון גנטי, סלמון מהונדס גנטית, ותפוחץ מהונדס גנטית, ועגבניות, וכן הלאה. אז לאט לאט אנשים מבינים שזה לא, לא בהכרח מסוכן, אולי זה אפילו מאוד מאוד מבורך, כי אם אני מכניס גן שנותן לחיטה עמידות מקוטל עשבים, אז עכשיו אני צריך לרסס הרבה פחות קוטל עשבים, וגם לא פוגע ב... וכל מיני דברים אחרים, וכן הלאה. אז... בנימה אופטימית זו, זה באמת נשמע טוב. פרופ' אמיר שרון, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.